אתה רוצה לנסוע ברכבל? בכל הרכבל? כזו? בזו? כן. אני לא יודעת במבה. הדלת נפתחת. הילד הזה צריך מזכרת. היי, הנה אתה בתוך הרכבל. שלנו. זה שלנו. הנה. מה אתה חושב? הנה התחלנו לנסוע. יש לו שקיות הקעה. היא אותה מקינר? האמת שצחוק להיות. אוי שיט, אני שמה נגד כיוון הנסיעה. ברכבת אני אף פעם נגד כיוון הנסיעה. זה לא קשור לכיוון הנסיעה, זה קשור להסתכל לירידה. לעומת להסתכל לעלייה. אבא רוצה להיות פה הרבה יותר נוח. טוב. הייתי ניר, אנחנו צריכים לחכות שירד עוד הרבה גשם, ואז אנשים לא יבואו לקארטינג הזה. זה עולה גבוה. זה כתוב שצריך להיות שם 25 מטר. אני, גיל, והשתיים... היי, תסתכל החוצה, אור. תראה, מה רואים בחוץ? תראו את הקארטינג, זה יפה. שיהיה לכם. אם לא הייתי עושה את הקארטינג הזה. דנה, אני רוצה להגיד לך, תגידי תודה שלא עלינו בחרמון, כי בחרמון זה פתוח ככה. אני נורא אוהבת את הפתוחים. מה זה פתוח? זה? זה פתוח. כזה פתוח, כאילו אין לו גג, אין לו חלון. איזה ממש כיף, ממש סקסי. היא החזיקה את אור, לא אור החזיק אותה, אור החזיק אותי. ברומניה, אבל... כן, אני מתכוונת, שהחזקת אותה. למה רבית בנחו כך? טוב, יש איזה מסלול הליכה רגלי למטה? אני איתך. בואנה, סגלו למנטה איזה יופי, זה כמו אירופה. טוב, אתם מוכנים לחכות לנו לי ולרבית עוד שנרד רגע? אתה חושב מפרק עוד קצת לך במנחם, ניר. אתה חושב שאני מנחם על גשטאס? כן, אתה יכול לשאת להגיד. נכון, נכון. אז זהו, אז זה שהייתי צריכה לטפל באור, כי הוא היה נורא צפופו שם, הוא היה לא נוח וזה. זה מה שהחזיק אותי כל הנסיעה. יש לך משהו מאוד מפחד הילד שלך. הילד שלי לא, אבל אני. ראית את המים? לא אמרתי שהוא מפחד, אני. Don't say the word even. בבקשה, בבקשה, אני חייבת לרדת. ראיתם את המים? נפתח לחלון. ראית מה רואים למטה? תספר לסבתא. מה אתה רואה שם למטה בחלון? מים וגם בתים קטנים, נכון? היה אי פעם איזשהו שם בשטור ש...